שלום, הגעתם לערוץ שלי, ועכשיו אני הולכת להראות לכם איך עושים סימניה לספר. אוקיי, קודם כל צריך שיהיה לנו עפרונות צבעוניות, מדבקות, חוץ, מי שרוצה חוץ לא חובה, אני רוצה, וכזה, אם מי שרוצה חוץ אז צריך. אוקיי, עיפרון, מחק, סרגל ומספריים, מדבקות והכל וחרוזים. אז קודם כל צריך לסרטט את הסרגל שלנו. טוב, אז עכשיו אתם יכולים להתחיל לסרטט את הסרגל שלכם. גם אני אעשה את זה. הנה אני עשיתי, זו הצורה שאני רוצה לסרגל. ועכשיו אפשר להתחיל לקשט את הסרגל שלנו. אפשר כל מיני ציורים, מה שאתם רוצים, מה שאתם בוחרים, שיהיה לכם על הסרגל. אני עכשיו הולכת לצייר על הסרגל שלי דברים. אפשר גם לצבוע אותו בצבע אחד, אבל אני לא עושה את זה. אני עושה צבעוני, משהו כזה. ואתם יכולים לעשות כל מה שבא לכם. טוב? אז אני מתחילה. אז עכשיו אני אמשיך לעשות את הסרגל שלי. עוד שנייה סיימתי. תמשיכו גם אתם לעשות את הסרגל שלכם. סיימתי לעשות את הסרגל שלי. לא בדיוק סיימתי, אבל בינתיים תסתכלו. הנה. עכשיו אני אתחיל לשים עליו מדבקות. איזה מדבקות אני אבחר? אני אבחר אותו. אפשר גם מדבקות כאלה. הוא יפה. ניקח עוד לבבות מכאן. איזה לקחת? ניקח אותו. שימו לב, פעם אני אקח לב כזה, הנה. סיימתי עם מדבקות, ועכשיו נעבור לעשות את החוץ, וזה. אז בואו נעשה. יאללה. אני עשיתי עם מחורר, חור, כאן. עכשיו אני אשים את החוץ. שמתי חוץ, עשיתי קשר. ועכשיו אני הולכת לשים חרוזים. וביי, היום היה איתכם ליה. מקווה שהיה לכם כיף והסרגל שלכם והסימניה שלכם יצאה יפה. תרשמו לערוץ ותשימו לייק. ביי.